מי שבאמת רץ יכל ליהנות מריצה וספורט שמשלבים גם נופים מרהיבים במרוץ מקומי, מקצועי, מה שממצב את מרום הגליל על המפה הארצית, כמו יתר הדברים, כמו העינות הטובים, מסלולי אופניים ועוד חיינה וחיינה. יצרנו איזושהי תודעה חדשה לחשיבות ולקידום הספורט אצלנו במרום הגליל, ואין לי ספק שאנחנו נהיה עם השנים אחד המרוצים המובילים בתחום.